מה אתה דואג? אין לך מה לדאוג, יהיה בסדר. חברים, מי שאמר את המשפטים האלה נדפק, ומי שעדיין אומר את המשפטים האלה דופק את עצמו עוד יותר. אני מטפל עכשיו בעצמי באין ספור הלוואות קורונה, ויש שני סוגים של אנשים, אלה שאומרים, שמע, אני אפילו לא צריך עדיין את הכסף, אני אשים אותו מתחת לקרית, מקסימום אני אחזיר, העיקר שיהיה אצלי. ויש את האנשים שהם פשוט בת יענה, אומרים, אולי עוד מעט זה ייגמר, אולי הכסף יספיק לי, אולי אני לא אצטרך את זה. ואז אני אגיד לכם מה קרה, או מה יכול לקרות. נגיד שפתאום הם גילו שהם בכל זאת כן צריכים את זה. ועכשיו הם ירצו את זה מאוד מאוד מהר, ואולי כבר לא תהיה הלוואת קרן קורונה, ואולי התקציב ייגמר, ואולי הבנקים החליטו שהם לא נותנים יותר, ואולי הם יצטרכו את זה תוך שבועיים וזה ייקח חודש. חברים, אני לא יודע למה אתם אוהבים לחכות לרגע האחרון, למה אתם אוהבים להיות בת יענה, למה אתם אוהבים לדחות הכל, ואחרי זה אתם בוכים שזה לא עובד, ואז אתם רוצים מהר מהר מהר, וזה לא עובד לכם, ואתם לא מבינים למה זה לא עובד. אז אני לא יודע מה איתכם. אני מסוג האנשים שאני דואג שיהיה בסדר, ולא מחכה שיהיה בסדר. אני גם לא מחכה לרגע האחרון בשום דבר, אני פשוט מטפל במשהו כשצריך לעשות אותו, ואני רואה אותו מבעוד מועד. כי מנהל טוב זה מנהל שחוזה את העתיד, ולא מטפל רק בבעיות שצצות. אז תפסיקו לחשוב שכל הזמן יהיה בסדר. אני דואג שיהיה בסדר, כי אני לוקח כסף ומחביא אותו, שיהיה לי לאחר כך, ומקסימום אני יכול למחזר עם זה הלוואות. מקסימום אני יכול לקחת אחרי זה ולהחזיר את זה לבנק. אולי אפילו אני אוכל להשתמש בזה להשקעה מסוימת שרציתי לעשות המון המון זמן, ותיתן לי תשואה יותר טובה מהריבית, כי בסופו של דבר, בעלי עסקים הרי זה ידוע שהם עושים כסף מכסף, נכון? בקיצור, אני לא מבין אתכם, לא מבין את האנשים האלה שאומרים, נראה לי שכרגע אני אחכה עם זה. תחכה למה, בן אדם? למה מחכים? אז אל תהיו מאלה שמחכים, בוא נהיה מאלה שעושים. חברים, שיהיה לנו יום קורונה שמח. ביי ביי.